אז מה קורה חברים? כאן אבון גיימינג בעוד סרטון מטורף, סרטון חדש, והיום סרטון ראשון את האמת. היום אנחנו נעשה פה סרטון מטורף שמותר לנו לקחת רק מנשקים, רק מדייג. זה הולך להיות קשה, ובואו נתחיל את המשחק. טוב, אז כפי שרציתי להגיד לכם, זה תודה רבה על התמיכה המטורפת שלכם. בחודש נראה לי האחרון אתם ממש כאילו עלינו, היה לנו קצת, ופתאום אנחנו 48 מנויים, עוד 2 מנויים. אנחנו נעשה לכם לייבים מטורפים בשורט, וגם לייבים ברגיל. בשורט יהיה, איך קוראים לזה? בשורט יהיה לייבים של פורטנייט, גם ברגיל. ותגיבו לנו, אולי אתם רוצים גם ברול סטארס, אולי או דברים גם שאפשר לעשות מהטלפון, גם נעשה לכם סרטונים. אז בקיצר, אנחנו איפה ננחת? מקום ליד מים כזה, אנחנו צריכים דייג לדוג. אני מאמין שפה כזה יהיה מקום עם חכה. צריך למצוא חכה, ומותר לי, איך קוראים לזה? מותר לי לקחת רק ממה שאני מוציא, אם אני מוציא משהו. בואו נחפש חכה, נראה לי פה יש. טוב. כן, יש פה, אוי ואוי, יש פה בן אדם. טוב, מה עושים? אתם תסכימו לי לקחת נשק? אני חייב, זהו, מוריד. מה הייתי חייב להרוג אותו? הנה, נראה לי שמה יש, טוב חברים, אז אני אחד מיוצרי הערוץ, כן? ואני באמת, כמו שאבי אמר, אני אגיד את זה שוב, אני מאוד מודה לכם על כל התמיכה הזאת וזה, ואני כאילו ממש כאילו, אין לי מושג איך להסביר את הדברים האלה שיש לי בפה, ואני חושב שכאילו ההצלחה הזאת הולכת ונמשכת. טוב, כפי שהוא אמר, כן, אנחנו 2 בערוץ, זה לא מוזר, זה אנחנו 2. אוי, דג, נו, בבקשה נשק, אוי, נשק, בבקשה נשק. נו. וואי, דגים, לא בא לי דגים, בא לי נשק. נו. וואי, כמה דגים. וואי. אני אומר לכם, אני אמצא עוד נשק. צריך שוטגן, זהו, כאילו, הופה, נשק. דווקא את השוטגן הזה, אני נדיב בוא להיות עם פיקט, שוטגן גרוע. חברים, אם יש לכם רעיונות לסרטונים, תגיבו לנו ומה אתם רוצים לעשות, ואם אתם רוצים שנעשה לכם סיור בלוקר שלנו בשסקינים, ואם אתם רוצים עוד סרטונים תגיבו לנו ונעשה כל מה שתרצו, כי אנחנו מקשיבים לכם, אתם הצופים, ובזכותכם אנחנו משדרים פה. אם לא היה לנו את הצופים האלה, לא נראה לי הייתי ממשיך לשדר. טוב, רגע, הופה, לא, אין נשקים, אני אבדוק אולי פה. וואו, את האמת, אבל מבחינת טילים אני מסודר, באמת, כאילו. לא צריך ללמוד. זה עליי? מה, תכלס, אני באילים, אני מסודר מאוד. אוי לא, שם הבאה. הופה, מה זה? יופי, מרסס. זה ככה.
אוקיי. יש פה עוד, יפה. אנחנו עוד מעט ניתן לפרוט אנשים, אחרי שיגמר האלה. מה? יו! היא מלא. הוא כבר עם לוט מצוין. וואי. טוב, לא נראה לי יוצא פה משהו מעניין. בואו ננסה את מזלנו האחרון. ולא יצא כלום. טוב, בניות מותר לי, כן, אתם יודעים. בניות מותר לי, כי אי אפשר לצאת בניות בנו. לא יכול לצאת בניות בתוך המים. אבל בניות מותר לי לחצוב. אוקיי. ובינתיים נחצוב, אין פה יותר מדי אנשים. נשמור את החכה אצלנו, כדי שאם נמצא מקומות של מים נוכל לדוג. אוקיי. בואו נראה מה יש פה. לבינתיים אין... לבינתיים יש לנו סבבה. לא עכשיו מי יודע מה, אבל להתחלה זה מצוין. זה הלוט שכנראה נשאר איתו עד סוף המשחק. כי בתכלס אני לא יכול לקחת לאף אחד כלום. אסור לי לקחת נשקים, מותר לי לקחת תהילים ובניות. זהו. רק שאני לא ארוג מישהו ויהיה לו איזה מיפיק, לא יודע, איזה מיניגן. אוקיי. לבינתיים אנחנו חוטבים פה וכל זה. אני רוצה לשאול אתכם איך עבר לכם חופשת פסח, מה עשיתם? אני את האמת הייתי במופע של פורטנייט נגד בולסופט נגד מיינקראפט. מופע פשוט מטורף. ומי שלא יודע, אתם יודעים גם אינדגיים בחר בטים אשכרה מיינקראפט. אני לא מבין, מה לא למיינקראפט? האמת שהוא עושה מלא סדרות כזה של... מלא סדרות... אימא'לה! אימא'לה! תראו! אימא'לה! וואו. טוב, איפה הייתי? כן, הוא עושה לכם... הוא בחר בטים... אשכרה מיינקראפט, אבל את האמת זה... אימא'לה! בן אדם. מה הוא עושה? למה הוא בורח? טוב, בקיצור איפה הייתי? כן, הוא בחר בטים מיינקראפט בגלל איך קוראים לזה? זה גם הערוץ זה הסדרה הכי נצפית שלו בערוץ. וכן, גם הוא עשה אחרי או לפני, לא זוכר, האירוע, הוא עשה סרטון של מיינקראפט. ובאמת, כאילו, תרשמו לנו איזה טים אתם. אנחנו טים פורטנייט. ואיזה טים אתם, כי זה מאוד מעניין אותי לדעת. ואם אתם רוצים שנעשה שאלות תשובות וכל זה, תגידו לנו. רגע, באמת יש עדיין אסור פה לרקוד. הנה רוקד.